כמו שותף שמנהל את השיווק בחברה. באמת אכפת להם. תקשיב, אני 7 שנים ויטרו קיימת ואני עד היום החלפתי 4 חברות שיווק. ואני היום עובד עם דאפ, וקודם כל אני לא מסתכל ימינה שמאלה ואין פתרון טוב יותר, אבל כאילו, למי שמסתכל מהצד לא ברור להבין מה זה אומר. אז אני אסביר. זה לא רק שהם מקצוענים בעבודה שלהם. הם מקצוענים וזה ברור ואין פה שאלה בכלל. הם מודדים את הכל, הם מתעדים את הכל, הם מדווחים על הכל, הם עושים פרסמות גאוניות, והם מטפלים בהכל מקצה לקצה. אבל מה שלי עשה את ההבדל, זה שהם לא עוד ספק. הם אשכרה חלק מהצוות. זה לא מתבטא רק בשעות לא שעות בלילה ובסופשים ובחגים. זה אשכרה, כל הזמן נתון, הם חלק מאיתנו, הם רוצים שזה יצליח, הם גורמים לזה להצליח, ובסוף תוצאות מדברות בעד עצמם. ממליץ בחום, תלכו אליהם, תנו להם את כל האמון שלכם, תנו להם את המושכות, ואתם תראו שזה יעבוד.